שלום לכולם, אתם בפרק לא ראשון, לא שני ולא שלישי, אנחנו בפרק רביעי, אני אשחק עם חבר, ונראה לכם דק לארנה 3, הוא ממש טוב. אני עוד מעט עובר הדק הוא של בן דוד שלי, ואני עוד מעט עובר לארנה 4, בואו נראה אם נספיק עכשיו. לא, בעצם אני אשחק משחק ידידותי, אז טוב, נעבור לקבוצה. אייגן פליי זה 2005, זה ממש קבוצה טובה. טוב, אז בואו נילחם. היום יצא לי את הוויץ' בפוקס. מהטבע. נו, שנייה, מה קורה פה? הנה. אוקיי, יאללה, בואו נתחיל לשחק. לא לראות במסך, כי זה לא רמאות. זה עומד להיות משחק צמוד. איזה פחד שם לי וויץ', תדע לך, אני פחד טילים. תדע לך, אין לי מה לשים לוויץ', זהו. זה מה שיש לי להגיד לך. שיט. שיט. הוא טוב. שלי הוא 2, אבל טיפה מוריד יותר, אבל גטה יותר טוב. טוב, נראה לי שניצחת אותי. אותו דק, מה אתה? תכלס. אבל אין לי מה לשים לך. שיט, האינטרנט המחורבן. איי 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 איי. הפלת אותי. כל כך קרוב. But you know win, אחי. אוקיי, watch that. וואי, שיט, האינטרנט שלי תקוע. watch see. וואו, תודה לך מאוד עוזר. עשיתי שם. Where the fireball? Where? אתה משגע אותי. fireball. וואו! ניצחתי לך בית. טוב חברים, אנחנו נסיים את המשחק הזה ונפסיק. אז בואו נראה מי ינצח. וואו. שים לך פה וויץ'. סחטיקה. וואו, מלא סיבובים. וויץ', יש. איי איי איי. טוב, יש לנו מלא זמן, אין לי מה להפסיד פה. או שכן. אנחנו נראה. זה קקי. תודה, אני באמת אחד כזה. שיט. זה וויצ'ים. אבל מתו. באסה? באסה. שיט. די. יצאנו רונלדו. מצחיק. מאוד, נכון? נו. לא, די. מוכר מדי. תקופל אותך. חבל, אין לי פה אינטרנט, זה נתקע לי, היית יכול לנצח עכשיו.
טוב, אז אם לא הראיתי לכם את הדק אני אראה לכם עכשיו. דק ממש טוב של ספיר גובלינס, מיניונס, רייג', מוסקטר, פרינס 2, זה חשוב מאוד בדק, וולקרי 4 וויץ' 2 ופיירבול 3. טוב, אז זה היה הסרטון שלנו היום, תעשו לייק וסאב בסוף, אז ביי ביי.